זה שחולם... אתם עכשיו רוצים שנקרא פרק על חלומות? יש פרק שלם על חלומות, אבל לא, לא, יש פרק ספציפי שמסביר את הנושא של החלומות. נכון, אבל אנחנו נבוא פרק אחר. כל הנושאים שאתם רוצים, אתה נמצא... אני לא יודע אם הוא קצר, אנחנו בינתיים בפסקה השנייה. אני רק אומר לכם, כל הנושאים, הכל נמצא בספר. אתם רוצים לדעת חלומות, מה החלומות, מה לפני, אולי אנחנו חלום בתוך חלום, מה החלום, הכל יש בספר. אפשר להגיד משהו מה... אין לי מושג איפה, אבל הכל יש בספר. מה שאני גרמתי עם עצמי, אין את זה בין מציאות לחלום. אין את זה. אוקיי. זאת אומרת, זה קורה לך באותו, כאילו, זה פשוט אותה השתקפות, לפי החמישה, אתה כמו שאתה יכול לדמיין דברים בעצימת עיניים, סתום להצחת האוזניים, סתום להצחת הכל אתה יכול לדמיין, גם בלי חמשת החושים. יש פה אולי בחלק השני, יש פה ספר, יש פה פרק שלם, ארוך לדעתי אפילו. אני נושא של החלומות, בוא נגיד לכם. טוב, בסדר, בוא נראה, סתם שנדע, זה חשוב לדעת אם יש. הנה, זה הפרק מאוד ארוך יחסית, זה נקרא עולם החלומות האמיתי. פיצול אישיות אמיתי, זה בחלק שני, בעמוד 190. אתה מסביר שם את הכל. יש לך הכל, אבל זה פרק הכוח. כי זה עניין החלומות, זה עניין רציני ביותר, העניין של חלומות. לא, גם לגבי חלומות, אני לא חולם, כמעט, אני חולמת. אני לא רוצה לדבר על זה, עכשיו אנחנו עכשיו בפרק בנושא אחר. כתוב את זה שם, אתה מסביר? מה שאת רוצה כתוב. אתה מסביר את המצב שלי שלא חולמת הרבה? הכל כתוב, לא בפרק הזה, לא בפרק אחר. אולי כתוב, הנה בוא נסתכל מה כתוב, רק בשביל הספורט היה כתוב. כן, היא מוטרדת שאני לא חולמת בספורט. אני מוטרדת מהרבה דברים. גם אף אחד לא חולם טוב? ממש, אני כאילו... אני דווקא חולה. כן? אני מקנה באנשים שחולמים, אני לא חולמת. אני שם לב שאני חולם רק בבוקר, שאני מתעורר. אני אפילו לא זוכרת את זה. אני בכלל לא... הנה, כתוב. אמרו לי לשים את ליד המיטה. את לא מקשיבה, את רוצה להקשיב. כן. אז בטח שכתוב. כתוב, וגם כאשר נדמה לאדם שאין לו שום חלום כלל, או כאשר, לדוגמה, האדם חולם בהקיץ, זה רק משום שהאדם לא זוכר על מה הוא חשב, אבל התודעה חושבת תמיד. יש על זה עכשיו פרק שלם, ארוך. איזה עמוד זה? 190 בחלק השני. אחר כך שבים תקריאים בזמנך הפנוי. כן, כן. כן, עכשיו בוא נמשיך פה. אז מה אמר? הבן אדם רגיל להאשים את המציאות שהיא לא מובנת, אבל הוא לא מבין.